דני הובא לבית החולים במצב מאוד קשה, של הזנחה חמורה, רזון, צהבת, אנמיה, פצעים ברגליים, פצעים בעיניים, ובמהלך הבדיקות גילינו שיש לה מחלת לישמניה. את הכיבים העמוקים טיפלנו בהם בעזרת טיפול של טיפות, ואת האפף השלישי הרמנו בניתוח כדי שהם יוכלו להחלים. אז עכשיו כרגע היא לא כל כך רואה, אבל המטרה היא שבהמשך היא כמובן תחזור לראות. הפצעים ברגליים טופלו בעזרת אנטיביוטיקה, היא עכשיו הולכת יפה. מהרגע הראשון היא קשקשה בזנב ותמיד נתנה לנו לטפל בה והראתה סימני חיים, ולכן אנחנו נלחמנו ביחד איתה, והיום היא כמעט לקראת סיום הטיפול. בקרוב היא יכולה להשתחרר ולמצוא בית ומשפחה אוהבת שתתאים לכלבה המקסימה שהיא.